מה יותר ישראלי מחגיגת בשרים על השיפודים, שווארמה ופתיחת שולחן כמו שאנחנו אוהבים? אני נמצא במסעדת שיפודי חן ברמת גן, מאז 1975 מפנקת באוכל טרי, מוקפד ואיכותי יום יום. בואו נלך לטעום ונבין מה סוד ההצלחה שלהם. בואו איתי. שלומי, אני ישראלי טיפוסי, תן לי שווארמה טובה, שיפודים, סלטים ועשית אותי מאושר. ספר למי שלא מכיר על המקום ומה סוד ההצלחה שלכם פה. אוקיי, אז אנחנו פה מ-1975, אני דור שני של מסעדנים. סוד הקסם זה טריות, איכות, לא מתפשרים בשום דבר, כל הסלטים והבשרים ברמה הכי גבוהה שיש. כל יום נחתכים במקום, סלטים טריים, ובוא נראה לך משהו מיוחד שאין את זה לכל מקום. יאללה, בוא נראה. טוב, אבל אני אפתח לך משהו מיוחד. וואי, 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 איזה ריח מטורף פה של פיתות. אלו מסוג הרגעים שאני מצטער שאני לא יכול להביא לכם את הריח המטורף שיש פה. שלומי, ספר קצת על המקום הזה. תשמע, פה זה המקום של הלאפות. זה טבון עיראקי שמכינים עבודת יד במקום. הלקוחות שלנו מקבלים הכל the best, חם חם. אין דבר כזה קר. יש לנו פה את הפיתות הקטנות, כמו שאתה רואה. ברמה הכי גבוהה שיש, עבודת יד, הלקוחות שלנו מקבלים רק טריות. אלון, למה לדבר יותר מדי? בוא, תיטע. סמיר, תן לנו כמה לאפות. וואי, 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 איזה פיתה חמה. והריח. תקשיב, פתעת את התיאבון עם הריחות פה. נראה לי שהגיע הזמן שניטע משהו, כי אני מה זה רעב. בבקשה. טוב, נראה לי שכדאי לי שניטע משהו. וואי, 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 וואי. מטורף, מטורף, מטורף. אני מת על האוכל הזה. בשרים על השיפודים, לאפות מהמקום. הכל פה, בפינוקים, עבודה, יום-יום, עם שווארמה, עם שיפודים כמו שצריך. אתם לבד תבואו, תטעמו ותרגישו בהבדל. אני ממשיך פה לאכול. אתם תבואו לשיפודי חן, מלכי צדק 23 ברמת גן, או שתזמינו משלוח אחד עליכם, חינם. ביי, חברים. Yeah.